זה האישור שאני עובד פה, כן, והוא, יש לו קורס אחד שהוא לוקח, שנקרא מעבדה לעיבוד אותות, חשמל, אז יש הסמסטר כבר, הוא סגר עם מנחה, ואז הוא... רגע, הוא לוקח קורס מתואר שני, נכון? כן, הוא לומד לתואר שני. אז אנחנו לא צריכים, מה הוא צריך למלא? מה שאתה ממלא שמלא? זה מה שאתה ממלא תמיד, זהו, זה מה שאני בעצם צריכה ממנו, לא צריכה יותר מזה עכשיו. מה עשית? יש איזה שינוי. ירדתי במשקל. זהו, את נראית... קצת ירדתי, כן, תודה. יפה. זה ניכר לעין. זהו, אז זהו, מה שיש לך רק למלא, וזהו, ונגיש את זה משום מצוץ. אוקיי, רגע. את הפרטים, את הכל. את הכל, את התודה זו שבו רחם ביטוי. יש בחוץ ראיתי משהו, זה הוא כותב? הוא אמור להיות, יש טוב. נורא מוזר ניסים כשזה לא עבר, אתה יכול לספר לראות שוב? אם למטה אין את החום, אתה יודעים מה? הראשונית, פרסיקה?